אז היום אני אגיד לכם שאני עובד על פרויקט כזה של אפליקציה, ופעם ראשונה כאילו שאני מרגיש שזה באמת יכול להיות שימושי, וזה באמת יכול כאילו לעזור ולהצליח. אה, שוב, לא יצא לי לעבוד כל כך הרבה זמן על אפליקציה כמו שאני עובד עליה עכשיו, אבל פשוט חיפשתי את הפרויקט הזה, חיפשתי את המשהו שרציתי לעשות אותו, שאני יכול לעשות אותו, שיש לי מה לתרום. ואחרי כמה ניסיונות, והרבה ניסיונות, שזה היה יכול להיות אתר וסיכומים ועוד אפליקציות, אז, או משחק אפילו, משחקים, אז מתחיל להיבנות פה משהו יפה. יכול להיות שזה יצליח, יכול להיות שלא, אבל אני לומד מזה כאילו איך לבנות ואיך לעשות, ואני כאילו אני בן 24, אני חשבתי שהפריצה שלי תהיה עוד לפני, או הרבה לפני, אפילו כמה שנים לפני. אבל פשוט לא היה לי את המשהו להתפקס אליו. גם עכשיו אין לי את המשהו להתפקס אליו. אבל אני כן חושב שעם הדברים שאני עושה עכשיו אני כן יכול להצליח איכשהו. ושהדבר, מה שהפריע לי כל כך הרבה זה הסבלנות הזאת. שזאת אומרת, לא פשוט לחכות שזה יגיע, לא לזה אני מתכוון הסבלנות שאתה תתמיד וזה ייקח זמן. כאילו אל תצפה שזה ייקח כל כך מהר בחודשים הקרובים, כי כאילו, אנחנו כבר רגילים, בגלל כל הרשתות החברתיות, אנחנו רגילים עכשיו, לקבל עכשיו הכל. ואם זה לא קורה עכשיו, אז זה לא שווה את זה. וזה משהו שמאוד היה חסר לי. ועכשיו אני למדתי לעשות את זה בשנתיים האחרונות. ואני חושב שעכשיו זה כאילו מתחיל קצת יותר להיות... מתחיל לי ללכת דווקא לכיוון טוב. כאילו אני מרגיש שאני לומד ואני עושה את זה ברוגע ואני לא לחוץ להצליח, ואם אני לא לחוץ, זאת אומרת שאני לא מתייאש מהדברים האלה, ואם אני לא מתייאש מהדברים האלה, אז בסופו של דבר אני אצליח. גם אם זה לא זה, אז אני אעשה את הדבר הבא, אני אמצא את הדבר הבא. בינתיים אני לומד בכלל לפתח את האפליקציה, לראות מה צריך, מה לא צריך, ואחרי זה אני יכול לעשות את האפליקציה הבאה קצרה יותר, או מדויקת יותר ולחסוך את הזמן. אז, אז כן, צריך לסמוך על עצמך. ועוד פעם, לא לשחרר מהדברים האלה. אם אתה עושה משהו ואתה לא מצליח, טוב, אז לא הצלחת, אבל למדת כאילו משהו מהדבר הזה שלא הצלחת. אני משתדל לזכור את הדברים שאני לא מצליח בהם, אבל זה טיפה קשה, כי אתה לא תמיד יודע איפה אתה לא מצליח. ו... אז קשה פתאום להביא את זה לידי ביטוי אחר כך. אז כן, אז אם אתם תמצאו את המשהו הזה, זה לא חייב להיות תשוקה, כי לי אין תשוקה לדבר הזה. אבל זה לא חייב להיות תשוקה, אבל זה משהו שאתם יכולים גם ללמוד, וגם אתם חושבים שלטווח הארוך זה יעבוד. גם אם לא, זה בסדר. כאילו, לומדים מזה. אז יש לך עוד תחום עניין שאת או אתה מבינים עכשיו. סבבה. איפה החיסרון בזה? אין בזה שום חיסרון. אז מה שאני אומר זה שתמצאו את הפרויקט הצדדי הזה, או הפרויקט הגדול הזה. אם יש לכם כבר כישרונות או יתרונות, תשתמשו בהם. כאילו, משם תתחילו, לפחות. משם תתחילו אולי ליצור את האפליקציה, אולי את האתר מהתחום שאתם מבינים בו. ואז משם אתם תלמדו בכלל איך לבנות אתר. אוקיי, ואז מאיך לבנות אתר אתם יכולים לעשות עוד דברים, ולא רק מהתחום שאתם טובים בו. ואז משם זה מתפתח ומתפתח, עד שאתם כבר מצליחים בעזרת השם.